לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. בתחילת השנה הושק בישראל הדור החדש של רכב הפנאי הקטן של פז'ו, ה-2008 בגרסאות הבנזין והדיזל שלו. עכשיו, כמה חודשים אחרי, הוא מגיע אלינו בגרסה חשמלית מלאה. זה רכב חשמלי מלא שעולה 165,000 שקלים עם הצהרת יצרן ל-320 קילומטר על סוללה מלאה. כבר אמרנו שהוא היפה ביותר בקטגוריה, שהוא מציע עיצוב חדשני בתא הנוסעים כמו לוח מכוונים תלת-ממדי. מה אנחנו הולכים לבדוק עכשיו? מה זאת אומרת, זה רכב חשמלי. בודקים אם הוא יכול להגיע לאילת. רוצים להישאר מעודכנים? יירשמו לערוץ אוטו ביוטיוב, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון. אוקיי, אז אנחנו כרגע בראשון לציון, יוצאים לכיוון באר שבע. אתה יודע, אנשים חושבים שתמיד בנסיעה בעיר יש יותר טווח למכוניות חשמליות, כי המכוניות לא מתאמצות. מצד שני, יש כאן מזגן שעומד בפקקים, ומזגן גם כן אוכל כוח, אז אתה יודע, יש פה משתנים. אז עלינו לכביש המהיר מראשון לציון לבאר שבע, אני אמור לנסוע רגוע, אני אמור לסחוט את דוושת הגז, מה אתה רוצה? סע רגיל, כמו שאתה נוהג. תגיד לי רגע, אני רואה 240 קילומטר והסוללה טעונה במלואה. אתה הבטחת לכולם 320 קילומטר. כבר? כן. העמד כאן מראה למעשה את הנהיגה הממוצעת של מי שנהג באוטו לפניך. אז הוא כנראה נהג קצת יותר אגרסיבי, ואז הוא מראה כך. אבל לנו זה לא משנה, אנחנו איפסנו את הקילומטראז', נגיע לבאר שבע ונראה מה נשאר. אבל בואו רגע כן נדבר על סביבת הנהג המרשימה של ה-2008. אי אפשר להתעלם מזה. מהמרשימים שיש בסגמנט. הוא היה 10 גם כן בעבר. מצד שני, אי אפשר להתעלם מזה שהכניסה והיציאה מהרכב היא קצת קשה, ומזה שאין הרבה מקום בין מרת האמצע למערכת המולטימדיה. רגע, הוא היה 10 ונשאר 10? הוא היה 10 ונשאר 10. אז אפשר להתעלם. אתה היה בן אדם קטנוני. זה הגנים של אבא. אמא רואה את התוכנית, אני חייב להגיד אבא. מבחינת נוחות הנסיעה, האוטו משתנה כששמים בו מערכת הנעה חשמלית לעומת בנזין ודיזל, נכון? פה הרצפה מלאה סוללות, הרכב כבד יותר, יש כאן הרבה יותר משתנים. אוקיי, אז מהבחינה הזאת, את הפז'ו 2008 החשמלית כאילו ממש טוב. כן, למעט תיקונים חדים או שברים עמוקים, נוחות הנסיעה היא די טובה, אבל יותר מזה, איכות הנסיעה של 2008 היא מהיותר טובות בסגמנט הזה. שם לב שאתה נוסע לא בצורה כזאת עדינה, אנחנו נתחשבן בזה בתחנת דינה. תראה, 320 קילומטר לא באמת מספיקים לנו מראשון לציון לאילת. אני מניח שאנחנו נגיע לבאר שבע ונבחח לכך שאנחנו צריכים עוד סוללה. נכון, אבל גם כן ברכב רגיל, כשאתה נוסע לאילת, אתה עושה תדלוק. עוצר להתרעננות. 10 דקות רבע שעה. בדיוק. אז פה אנחנו נעצור לחצי שעה, יש שם עמדת עינה מירה. נעצור לחצי שעה, נאכל קרואסון, נשתה קפה ונמשיך. אז יש לנו פה שלושה מצבי נהיגה, ספורט אקו ורגיל, שברור שמשפיעים מאוד על צריכת הדלק, אבל אם אני מושך את ידית הילוכים לאחור, אני יורד מ-D ל-B. מה זה ה-B ברכב חשמלי? זה אומר שברגע שאתה מרים את הרגל מדוושת החשמל, כן. אז היא מתקבלת בלימת מנוע מאוד חזקה, מה שלמעשה טוענת את הסוללות. אז אני מעשה יכול בנהיגה חכמה להגדיל טווח הנסיעה שלה. לגמרי. אוקיי, מנוע חשמלי, אז אין פה נפח מנוע, מה בכל זאת יש? 136 כוח סוס. נתון יציאה מהמקום ל-100 קמ"ש? 9.8 שניות. תשמע, המנוע, יש לו המון כוח. זמין. ומה מבחינת? ראיתי הרגע בעברית הערה שהתקרבתי לרכב מלפניי. זה נחמד שזה בעברית, מה מבחינת מערכות בטיחות? יש פה זה הכל? זה אומר שהרכב הזה לא סומך עליך, אבל כן, יש פה הכל. אוקיי, ממש איפה שמיכל הדלק, הכפם לחשמל. זה לטעינה מהירה. בואו נסכם את מבחן הטווח. יצאנו מראשון לציון לבאר שבע, נסיעה שאורכה כ-80 קילומטר, שעלתה לנו 140 קילומטר. למה? כי זה מבחן מומץ. עכשיו, הגענו לבאר שבע, שחטנו את הסוללה עד הסוף, ועשינו היום סך הכל 260 קילומטר. ועכשיו, אחרי טעינה מהירה שלקחה לנו חצי שעה, המד שוב פעם מראה 240 קילומטר לפי סגנון הנהיגה שלי, מה שאומר שלא רק שנגיע לאילת, אלא יישאר לנו גם עודף של כ-50 קילומטר. ולכן ה-2008 שמגיע עם טווח ראוי וטעינה מהירה, לא רק שיכול להגיע לאילת, אלא הוא יכול לעשות את זה בזמן סביר, ועם איך שהוא נראה, גם בסטייל.
אהבתם את הפז'ו 2008 החשמלי ואתם רוצים לקבל עליו פרטים נוספים? מצוין, היכנסו לעמוד הדגמים באתר אוטו ותקבלו שם את כל הפרטים עליו ועל המתחרים שלו. אהבתם את הסרטון ואתם רוצים לצפות בסרטונים נוספים שאנחנו עושים בהם מבחנים? הירשמו לערוץ אוטו ביוטיוב ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון בכדי שבכל פעם שנעלה סרטון חדש נדאג לעדכן אתכם. והכי חשוב, אתם מתלבטים איזה אוטו לקנות? היכנסו לאתר אוטו ותתייעצו עם המומחים שלנו בטלפון בכדי שתקבלו את הבחירה הכי נכונה לכם.